שרה, מזל טוב, מתוקה. אני זכיתי לפגוש אותך ברוטשילד. הוא הביא הרבה מתנות, ואת היית אחת הגדולות מהן. המון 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 מזל טוב, המון אהבה. שיהיה לך יום הולדת משמים, מרקיע שחקים. לא יודעת, הרבה אור בעיניים, כמו שיש לי עכשיו בטח. אז אני אוהבת אותך, נשיקות. שרה, מזל טוב. הרבה הצלחה בחיים, רק בריאות ואושר, דניאל ואבי. שרה, את בחורה מדהימה ואת נשמה מדהימה, שיהיה לך מזל טוב. מזל טוב לשרה. מזל טוב שרה. יש לי עכשיו את כל הסיבות לעזוב את כל אותן דרכים שלא עושות לי טוב. עכשיו זה הזמן. מזל טוב לשרה המהפכנית ולליאור המייבב ששאני שמח. ולשם שינוי לחיות עכשיו ולא לחשוב על מה שלא כאן. שרה, מזל טוב, יום הולדת שמח. אני שמחה שאנחנו פה עדיין חוגגים, רואים, נמצאים, חיים. חולה עלייך. שיהיה מזל טוב לשרה. באמת, כאילו, את הנשמה הכל כך מרעננת, שטוב הכל כך לשמוע, הקול שלך מדי פעם בטלפון, ואת הנשמה יותר טוב מאיזה מגינה טובה. את כל הדלתות בעולם שלוחשות לי לאן. מזל טוב לשרה המתוקה, עד 120 שנה, שרה שלנו תותחית על. אני אישית מודה לה שהיא קיימת, מודה לאלוהים שהיא קיימת, ושתמשיך לעשות את מה שהיא עושה, ואוהבים אותך. כל התשובות מגיעות מאותו המקום, לכל אותן מאות אלפי שאלות. מזל טוב שרה. עכשיו זה מובן. מזל טוב ליום הולדת של שרה, מייסדות מעל רוטשילד. בעצם מהראשונות שהתניעו את המהפכה, מהפכת יולי. אני מאחל לה שיהיה לה כל טוב שבעולם, שיתגשמו כל משאלות ליבה ושירבו כמותה. אני אוהב אותה באמת, בנפש. זה רגע לנוח, לחדול מאומות, מלחמות. שרה, המון המון מזל טוב. אני הכי הכי שמחה שאנחנו פה ביחד עכשיו חוגגים, ושיהיה לך אולי את הכי שמח בעולם. מזל טוב. תכף גם הוא יתחמק לו מכאן. שרה מהממת שלי, מזל טוב מכל הלב, מכל הנשמה. כל הדלתות בעולם שלוחשות לי לאן. המון מזל טוב שרה, היינו ביחד במעל בפרדס חנה, והיה ממש כיף. וואלה, המון הצלחה וכיף. הטבעה שלי שרה.